בערב הספורט שהתקיים בסוף חודש יולי, הוקרן סרטו "עטור השבחים" של דן גל, שעבר עריכה מחודשת שלנו. לסרט קוראים 15 שניות של תהילה, בהשתתפות כוכבים מקומיים שלנו, ולמי שלא יצא לראות, הנה ההזדמנות. אומרים שלכל בן אדם יש את 15 שניות התהילה שלו. מעניין עם זה שאתה רוצה שה-15 שניות שלך יהיו בקבוצת כדורגל של הקיבוץ שלך, פתטי או נוגע ללב. קרמל, קלו, אשל, חיון ודוד. קוראים לי שולי ואני שוער מחליף. לפני חצי שנה חזרתי מהצבא, ישר למחלקת מחשב של המפעל ולספסל של הפועל מעגן מיכאל, שכמו תמיד נלחמת נגד הירידה חזרה לליגה האזורית. תודה רבה בשבילך, חמוד. לך לצדן, בסדר? זה חיים פוזה, קפטן של החותרים ואחד הבני זונות הכי גדולים בליגה. הוא בכלל המקור לשנאה בין מעגן מיכאל לאחותרים, אחרי שב-2005 הוא הוריד אותנו ליגה ושבר לשוער שלנו את הרגל בתיקול מלוכלך. זה יניר, השוער האגדי שלנו. אם אתם שואלים את עצמכם למה קבוצה בליגה מחוזית צריכה שוער שני, זה בגלל שבכל משחק שני יניר מורחק. אני אמרתי לבן שלי, ליוני, לפעמים הכבוד זה הדבר הכי חשוב. השנה השפילו אותנו, צחקו עלינו, לעגו לנו, פגעו בכבוד שלנו, ואת זה אני לא מוכן לספוג, ובטח לא מהחותרים. אז חבר'ה, קדימה, אנחנו עולים, ואתם תראו להם מה זה. מלחמה! דידי. יאללה, כנס, כנס. אני מולבל, אני אדבר איתך אחר. צהריים טובים לכם, גבירותיי ורבותיי. היום משדר המשחק המרגש והמאתגר. החותרים נגד מעגן מיכאל. הוא מפיח רוח תקווה בבחורינו הצעירים. כידוע לכולכם, אנחנו זקוקים לתיקו כדי לא לסיים במקום האחרון. מסירה של קרמל, מרים לעבר חיון וגול! גול! גול! לא! אין גול! מה עם הזמן? והנה כבר עבר זמן הרסמי של המשחק. ברגר! מה זה? תוספת הזמן. ברגר ממאן לשוק. רגע של שאלנות, והנה חיים מתגנב מאחוריו ומקבל. וחיון מתקל אותו. מאחור, בתוך הרחבה, ואין שום ספק. זה פנדל לחותרים. אוי ואבוי, יניר נוגע בחיים שמתפצל עכשיו על הדשא. השופט שולף שני אדומים לעברם של יניר וחיון, ושניהם מורחקים. העבירה באצטדיון בהחלט קשה. אני תמיד החזקתי ממך בתור שוער. עכשיו תלך ותראה להם מה זה. קדימה. דידי מכניס את שולי למשחק למלא את מקומו של יניר. ועכשיו כל כובד העולם רובץ על כתפיו. אם הוא עוצר, אנחנו במקום החמישי. אם הוא חוטף, גמרנו אחרונים. יש! הוא עוצר! הוא עוצר! יש אנשים שמחפשים כסף, יש אנשים שמחפשים אהבה. אני חיפשתי 15 שניות של תהילה. 15 שניות,
הרבה זמן.